קול אחר. אז אנחנו באמת הקדמנו וסיפרנו ככה למאזינים שלנו שאת הולכת לספר לנו על הפעילות שלך באגודה למען החייל. נכון. מה ש... מעניין לשמוע. תוכלי לספר, אנחנו נשמח. אוקיי, סניף האגודה למען החייל קרן ליבי של המועצה האזורית מרחבים הוקם לפני 3 חודשים, בחודש ספטמבר, למען החיילים, תושבי המועצה, חיילים שמשרתים בגזרה, בגזרת עזה, ובכלל חיילים שאנחנו שומעים עליהם שצריך לעזור, לתת להם איזשהו מענה, אז אנחנו פה בשבילם. מה אותו מענה שאתם נותנים להם? אנחנו נותנים טיפול בפרט בחיילי המועצה ובמלשבים המועמדים לגיוס, חיילים בודדים ונזקקים, אם צריך לארגן להם ארוחות, לדאוג להם לבית חם, אם הם צריכים ללון בסוף שבוע או חג. אנחנו מגייסים תרומות ללוחמים בגזרת עזה, במוצבים שונים וביחידות שונות. תרומות שמגויסות על ידי, שאנחנו מגייסים ממשפחות שגרות במועצה האזורית מרחבים ומבעלי העסקים כאן באזור. רגע, אני חייב לדעת מה הסיבה, למה את עושה את זה? יש המון אנשים שרוצים לעשות דברים ולתרום ולעזור, אבל למה את ספציפית, למה את עושה את זה? מה מניע אותך? הרקע שלי לפעילות הזאת, שאני עושה אותה כמובן בהתנדבות מלאה, וגם המתנדבים שפועלים איתי, אז הרקע שלי של הפעילות זה בעצם הטרגדיה שפקדה אותי לפני 9.5 חודשים. אני שקלתי את בני, את סגן משנה תומר בסטקר, שהיה קצין באוגדת קצין לוגיסטיקה באוגדת עזה, ואחרי האובדן שלו בעצם חווינו טרגדיה גדולה ומשבר מאוד מאוד עמוק, והחלטתי שאני חייבת ללכת לא לאן שהחיים לוקחים אותי, אלא לקחת את החיים לאן שאני הולכת. ואז בעצם קיבלתי החלטה ללכת ולהתנדב ולעשות טוב לחיילים. אותם חיילים שכמה חודשים לפני זה לא יכולתי להסתכל עליהם, לא יכולתי במיוחד לראות על חיילים שנוסעים על כתפיהם דרגות הקצונה. מנסי, רציתי רק לקטוע אותך, לשאול אותך אם את מקבלת פידבקים חיוביים על תרומתך, אם יש תגובות חיוביות משאר הקהילה. המון המון תגובות חיוביות, כל יום מתגייסים מתנדבים חדשים לפעילות שלנו בארגון. איזה כיף לדעת. אם זה, ויש לנו מתנדבים באמת מקשת הגוונים של האוכלוסייה. כמובן אנחנו גם משתפים פעולה עם תלמידים שלומדים בתיכון מרחבים, עם בתי ספר יסודיים, וכולם מצטרפים ממש בשמחה מלאה לפעילות. איזה פעילות מבורכת, ננסי. ננסי, עד איזה גיל את רואה את עצמך ממשיכה עם זה? את רואה את זה עוד הרבה שנים שזה קורה, את מעבירה את זה גם לילדים שלך בתור חינוך. קודם כל, אני אשת חינוך, אני מורה במקצועי בעבר, אז כמובן שהנושא של החינוך הוא נר לרגלי, הילדים שואבים ממני את ההשראה, בעלי, הם כולם שותפים מלאים לעשייה, ואני רואה אותי עושה את זה עוד הרבה הרבה שנים, זה משהו שנותן לי המון סיפוק, אני שואבת ממנו את הכוחות לחיים, לצערי, לאור הטרגדיה שחווינו. לא פשוט. אנחנו איתך, ננסי, כל הכבוד. ננסי, תודה רבה, כן. רבה, רבה, רבה שפתחנו. ולפני שאנחנו מסיימים, כן. אני מאוד מאוד רוצה שהסיפור שלי ישמש השראה לנשים אחרות, לגברים אחרים, לילדים אחרים, שגם אחרי טרגדיה איומה כזאת שחווים, אפשר להרים את עצמך ולהסתכל קדימה לחיים, וללכת הלאה, וללכת לצעוד, לצד תומר, לצד אותו אדם יקר שאיבדנו, ללכת לצידו. בהחלט, ננסי, תודה, תודה רבה ששיתפת אותנו. בי אישית זה באמת מאוד מאוד נגע, ונגיד תודה, תודה על התרומה ועל השיחה איתך. מאוד שמחנו לשמוע מה שיש לך להגיד, והלוואי שהדברים יעברו הלאה לכל מי שצריך, ובאמת לקום מהמקום הקשה הזה למקום של תרומה ועשייה לאנשים שבאמת צריכים אותנו. אז תודה רבה. כל אחר, תמיד, בחזית העשייה.